החברה הבאה 70 שנה קיימת, כמו המדינה שלנו. בואו נראה מה זה חברה באמת כחול לבן. אנחנו חוזרים לימיה הראשונים של מדינת ישראל, בתקופה שבה אוכל היה מושג שמזוהה עם הזנה בלבד. מטבחים קיבוציים, בתי חולים וצבא. בשנים אלו, 1950, נוסדה חברת פלבם, שהציעה פתרונות נרוסטה למטבחים מקצועיים. כ-60 שנים מאוחר יותר, התמזגה החברה עם חברת קירוסקאי, ששיווקה ציוד למטבח המקצועי מאז שנת 1973. שתיהן יחד יצרו את אחת החברות המובילות במשק למוצרים יהודיים למטבחים מקצועיים. תעשייה ישראלית במיטבה. ריקי, עם ההופעה הזו, אני לא יכול לשים לך סינר, זה יהרוס. זה יהרוס, אני לא נוגע. אשתי אמרה לי, עזוב, יש דברים, אל תתעסק. ואם סנדרה אומרת, אנחנו מקשיבים. ואם סנדרה אומרת, לזה קוראים האוטפיט המושלם, הגילים, לזה, לצבעים, לפה. טוב, המנה הבאה היא באמת צבעונית לגמרי, לא רק כמו הסמלה, גם כמו המדינה שלנו, שחוגגת 70 שנה, ולא במקרה, גם החברה שאת עובדת בה, גם כבר בת 70. זה כבוד גדול. תגידי, איך הכל התחיל בעצם? קחי אותי רגע 70 שנה אחורה. ככה, אנחנו מדברים על תקופה שבה האוכל נועד באמת רק לצורכי הזנה. זה לא היה תרבות כמו היום. היום יש תרבות אוכל, אוכל זה פנאי. אוכל זה פאן, אוכל זה כיף. פעם זה היה רק לצורך הזנה. ככה, סתם כדי לסבר את האוזן, אני מדברת על מטבחים בקיבוצים, מטבחים בבתי חולים. צבא, מוסדות ממשלתיים. המדים הגדולים. בדיוק, לא היה יותר מדי עניין של להשקיע באוכל וטכנולוגיות, וגם השוק היה מאוד קשה. היכולות ייצור שלהם שהיו אז היו מאוד דלות. הטכנולוגיות לא היו חדישות. היו חסמי כניסה מאוד גבוהים לשוק מבחינת ניסוי. ואחרי תקופה מסוימת חלו בעצם כמה נקודות מפנה, אני קוראת להם. אם זה הגעה של הרשתות של המזון המהיר לארץ, אם זה כל תעשיית ההייטק שבאה ובעצם דרשה לתת אוכל איכותי להוביל. והכניסה בעצם מטבחים לתוך המשרדים, מה שלא היה בעבר. עכשיו, אני מבין שבחרו אותך לתפקיד גם כי את בשלנית לא קטנה, נכון? כן, בצניעות. אז טוב, אז אני אשמח לעזרה. אנחנו בעצם מכינים עכשיו את הסלט הישראלי, שנגיש אותו עם דג, עם טחינה. הכנסתי את הטוויסט שלי כמובן לתוך המנה. Okay. זו מנה שהיא פוגעת בכולם, ויש לך עכשיו תפקיד גדול. Yeah. בבקשה, את לוקחת צנצנת מכניסה, ואני אומר מה את מכניסה. Okay. יאללה, תתחילי. יפה, כוס אחת של כרוב אדום קצוץ דק. פלפל ירוק לא חריף, אחד. אבוקדו, איזה אבוקדו יש לנו? אבוקדו אחד חתוך לקוביות. מלפפון עם הקליפה חתוך לקוביות. אותה כמות של מלפפון, כרוב לבן, קצוץ. עגבניה אחת, חתוכה לקוביות. פלפל צהוב, אז יש לנו פלפל צהוב, יש לנו פלפל ירוק, גם הוא חתוך לקוביות. בצל, אחד אדום, קטן. ומישמישים. וואו. קיץ, עונה, תכניסו פרי. המישמיש, יש לו גם חמיצות וגם מתיקות, והוא עובד מעולה בתוך הסלט, הוא נותן טוויסט קטן שאני מאוד אוהב. חסה, שימו לב, כמות מאוד קטנה, ממש חופן קטן, הייתי אומר, וחופן נדיב של צנוברים כלואים. עכשיו, שימי לב, יש פה לימון משלושה לימונים, שמיר, פטרוזיליה וכוסברה, יש פה חופן אחד, ואני עוד לא מוסיף מלח, תראי כמה צבעים יש לנו כאן, ועכשיו מה שאת עושה, את מערבבת, וכמובן בעדינות, בכיף, ניקח את כל הצנצנות. יפה. עכשיו, במקביל לסלט, אני לוקח דגים טריים, מחמם מחבת לחום גבוה. דגים טריים זה משהו שבעבר לא היה, היית אבל מגיע לפריזר, הכל היה חתיכות של קרח, לקרח הזה קוראים דג, לקרח הזה קוראים בשר, היה המון מים בפנים, היום יש דגים טריים, ממש בסופר, דג דניס,
לברק, מה שאתם רוצים יש, בס, מוסר, כל הדגים הטריים. הוא לוקח את הדגים, מניח אותם כאשר האור כלפי מטה, אני חותך לצורה כזו, ואז יותר קל לי להפוך את זה בלי שהדג יישבר. מאחר ונשאר יותר בשר? כן, יותר נוח לטפל בו ככה. מחבת חמה, אני לוקח מעט תרסיס של שמן זית, מרסס, הופך, כמה קל היום, אה? כן. אז רגע, עם כל המטבחים שאתם מוכרים שם אין סוף, וזה באמת, זה כמו... בשבילי זה כמו חנות ממתקים כשאני מגיע אליכם. יש גם מטבח באמת פעיל שמבשלים שם, או שזה... כן, יש לנו מטבח הדגמות, שיעדנו אותו במיוחד ללקוחות שרוצים לבוא ולחפות את המכשיר ולראות את הצצר שלהם שיוצא מהמכשיר, ולא, זה לא מוצרים שאתה יכול לקנות מתוך קטלוג. אתה צריך לבוא, להתנסות. אז אתה בא ומנסה. אתה בא ומנסה, ויש לנו מטבח שהוא במיוחד בשביל זה, עם כל המקשור שצריך, כל הכוח שרוצה, מביא את המוצרים שלו, מתנסה אצלנו, ובאמת... מקבל החלטה רק לאחר ההתנסות שלו. אם יוצא לו לא טעים, הוא יכול להאשים אתכם, להגיד שזה לא... לא פספסנו עד עכשיו. אני בטוח. יש לכם מתכון ישראלי מנצח? שלחו לנו אותו, ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת? סנו סושי, ניילון לצמד פלוס, בעל סכין לחיתוך קל ומהיר, מתאים לשימוש במיקרוגל. קולטי העדים של איבנט. ליבנט, גם יפה, גם חכם. דקפינול, ג'ל טיפולי המסייע בבעיות חניכיים. לשיפור בריאות החניכיים, דקפינול. מוט בלנדר בראון, סדרה 9, עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. טיגון במינימום שמן. זו הנקודה של תפל. תפל, השותף שלך לבישול בריא. זה הסלט שלנו. יש לנו פה חינה. אז ככה. חינה גולמית, לא הרבה, חבילה שלמה. אני כבר מכין, אני מכין. במילא זה לא מתקלקל במקרר, לוקח לזה המון זמן עד שזה מחמיץ. אפשר, מים. מים קרים יש לנו? ערן, תביא לי בבקשה מים קרים. או, הנה, שושנה, איזה תחינה תצא לי, זה ברכה עם המים של שושנה. כן. זהו, מאמי, אין מים בכנרת. נגמרו. נגמרו. מעט מלח, עוד מיץ מלימון אחד, ו... רוצה לעשות, את מכירה? יש פה אחד של ביטחון. רגע, תחזיקי ככה. כן? לוחצת גם כאן על זה ביחד. זה לשמור על הילדים. חלמת על הרגע הזה, אה? ודאי שחלמתי, לא חושבת שיש מישהו שלא. איזה כיף. טוב, ככה, באמת, הקיריים האלו מאוד חזקים, אז צריך לשים לב. אני הופך את הדג ברגע שהדג מקבל את הפריחות. עכשיו, עוד משהו שאני עושה, אני רוצה עוד צנוברים, ומוסיף אותם בזמן הזה, בשלב הזה, למחבת. אני כבר קולע על הדרך גם אותם, שימו לב על הנדיבות. עכשיו. כן, זהו. ככה, אז יש לנו פה את הסלט הגדול. יש פה כמות גדולה, זה נדבל בנדיבות. שנייה, מישהו צריך לעשות עבודה. אתה חושב שזה פשוט ככה? דבר טעים זה סלט. טעים, הכי מרענן. הדברים רודפים אחריי פה. יפה, זה, קרים את זה, צנוברים, אז ככה, מעט טחינה, אין ברירה, אני נותן לך גם, את עושה כמוני, לאט לאט, מעט טחינה, באמצע סלט, פרוסה אחת של דג, קצת צנוברים, הנה, יפה, עכשיו, יפה,
יאללה, דג אני שם לך. יפה. פרח, תכניסי לו. שושנה, בואי תראי מה ריקי הכינה, תראי. מדהים, מדהים, אין ריקי, דברים כאלה. אין, זה מגע של כל ריקי. כל הכבוד, ריקי. זה לא, זה משהו שרואים פעם ב-70 שנה. קחי את זה, תבואי מהצד השני, אני אתן לך לתת את זה okay. לשולחן שלך. בזהירות, יפה. זה, תתני פה לחמודות וכבר נכין עוד. נפתח לכם התיאבון. באתר האינטרנט שלנו תוכלו למצוא את המתכון המלא ומתכונים נוספים. חבר'ה, בבקשה. תודה רבה. תצלמו, תצלמו לאינטרנט.